בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. שלום, ברוכים וברוכות הבאות לבר דעת. האם ניתן לייצר איברים חדשים ולהשתיל אותם בבני אדם, בתנאי מעבדה? מי שתחשוף אותנו לעולם של הנדסת רקמות ורפואה רגנרטיבית היא דוקטור מורן ידיד מהפקולטה לרפואה, ראש המעבדה לביו-הנדסה ולרפואה רגנרטיבית. שלום מורן. שלום. אנחנו נדבר במהלך השיחה, מה זה אומר בדיוק, הסיפור הזה של רפואה רגנרטיבית, אבל העניין של רפואה והנדסת רקמות, אני חושבת שכולם מבינים למה אנחנו מתכוונות פחות או יותר. אז אולי השאלה לשאול זה, האם המעבדה שלך תוביל לסופן של המחלות? כמדענית אני חייבת להגיד לא. לא, נתחיל בלא, אבל... ומשם <אבל, נתקדם. אבל, אבל אנחנו מנסים, ואנחנו במרוץ, לפחות להקל ולשפר את המצב. המחלות... ככל שאנחנו מתקדמים בתוחלת החיים הזה, באמת אנחנו רואים יותר ויותר מחלות של גיל, וגם מחלות של עולם הערבי, ואנחנו באמצעות הנדסת הרקמות גם מנסים לעזור ולהקל על, על כאלה מחלות, אנחנו גם מנסים ללמוד את המחלות האלה באמצעות הנדסת רקמות, ואנחנו נסביר עוד מעט איך, ואולי אפילו לראות איך ללמד את הגוף לעזור לעצמו. אז אולי קודם ניקח צעד אחד אחורה, נבין כמה מושגים, נבין כמה היבטים שיעזרו לנו להבין טוב יותר את המחקר שלך. אז הסיפור פה הוא העניין של הרפואה הרגנרטיבית, מילה קצת קשה בעברית, נכון? את רגילה לאנגלית. אז מה המטרה של התחום המחקרי כשאנחנו מדברות על הרפואה הרגנרטיבית? Okay, אוקיי, אז, אז בגדול רפואה רגנרטיבית זה תחום שהוא מאוד רחב. אבל הרעיון שעומד מאחוריו הוא היכולת לאפשר התחדשות של רקמות פגועות. אז בניגוד לבעלי חיים מסוימים שיכולים, כמו לטאות שיכולות להצמיח זנב, אם הזנב שלהם נחתך או שהן משאירות אותו, בני האדם לא יכולים לעשות את זה. ורקמות שנפגעות, הרבה פעמים יש להם יכולת התחדשות מאוד מאוד מוגבלת. אנחנו כן רואים התחדשות בגוף, כמו בריפוי פצעים למשל. אבל אדם שעבר למשל התקף לב או שבץ מוחי וסבל מפגיעה של מחסור בחמצן לאותה רקמה, סובל ממוות של אותה רקמה. סובל ממוות של הרקמה, שלא קיבלה אספקת דם לכמה רגעים, והרקמה הזאת לא תשוב. והיום אנחנו מנסים להבין איך אנחנו יכולים להתגבר על דברים כאלה. אז אנחנו מדברות פה באמת על הסיפור של הנדסה. רגנרטיבית, אז כשאנחנו נראות על הנדסה, תמיד יש כאן את האלמנט של הטכנולוגיה. נכון. תוכלי להסביר לנו עליה מעט. אז אני אחזור רגע לרפואה רגנרטיבית. בעצם יש שתי גישות מרכזיות אה, לגבי רפואה רגנרטיבית. אחת מהן מסתכלת על איך אני יכולה ללמוד את הביולוגיה וללמוד את תהליכי הרגנרציה הטבעיים שקורים בבני אדם או בחיות כאלה, ואיך אנחנו יכולים להשליך את זה ולגרום לגוף שלנו לשפעל מנגנוני רגנרטיה. שלזה, אם אני צריכה לתת כותרת, זה אותו מדע בסיסי. זה יותר על המדע הבסיסי, ומצד שני אנחנו, יש אסכולה אחרת שאומרת, פה נחשוב שהגוף לא יכול להגיע להחליף את הלב, אז האם אנחנו יכולים להנדס רקמה במעבדה, שהיא תהיה רקמה פונקציונלית, ותוכל לעבור אינטגרציה ולתפקד בתוך הגוף של הבן אדם, בעצם להחליף את הרקמה הפגועה. וזה עולם שאנחנו נכנסים אליו לתוך ההנדסה. והביולוגיה הוא, הוא עולם שמשלב בתוכו המון תחומים. ולמעשה, למה זה הנדסה? כי אנחנו משתמשים בכלים שבאים מהעולם של ההנדסה והפיזיקה. אנחנו צריכים להבין את המכניקה של הרקמה ואת ההולכה החשמלית ברקמה, במידה וזה רלוונטי, ואיך המאמצים של אותה רקמה כשהיא פועלת. ואנחנו, והחומרים, על איזה, על איזה מטריקס הרקמה הזאת בנויה. ואנחנו רוצים להנדס את כל המערכת הזאת על מנת לאפשר לתאים שאני רוצה לגדל עליה, לגדול ולשגשג ולתפקד אה, באופן שהוא אה, הולם ל, לרקמה הטבעית. אז בנוסף ל, ל, לזה שמשתמשים בהנדסת רקמות על מנת להיות יכולים להנדס סגמנטים של רקמה כדי להשתיל וכדי לחסות על איזושהי רקמה לא מתפקדת, יש להם שימוש נוסף שהולך ומתהווה בשנים האחרונות, וזה הנושא של יצירת מודלים של מחלות שונות, או משתמשים בעצם ברקמות מהונדסות שיש להם תפקוד ומבנה תלת מימדי דומה לרקמה הנתיבית, לא כדי להשתיל אותם, אלא כדי להשתמש בהם על מנת ללמוד את הפתופיזיולוגיה או את המכניזמים של מחלות שונות, וכדי לבדוק איך הם מגיבים לטיפולים מסוימים. וזה מביא אותנו לתחום יחסית חדש שנקרא איבר על שבב. אם כך, הסיפור של פיתוח איבר על שבב, זה נשמע מדע בדיוני לחלוטין, תסבירי לי מה בדיוק אתם עושים במעבדה שלך. אז כן, איבר על שבב נשמע כמו משהו מוזר כזה, ואנחנו לא מדברים על, על שבב מחשב. נכון, זהו השבבים שמייצרים בטיוואן שם. נכון, אז לא כזה, אבל הסיבה שקוראים לזה איבר על שבב זה כי הרבה פעמים הטכניקות שבה אנחנו משתמשים כדי לייצר... את אותם איברים על שבב דומות לטכניקות המסורתיות של ייצור שבבים בליטוגרפיה, אבל אני אסביר תכף. אז, אז בגדול, מה זה איבר על שבב? הרעיון הוא לקחת תאים שהם תאים אנושיים, תאים תאי בודדים, גזע. אנחנו לא מדברות על רקמה, רקמה זה מספר תאים יחד, כן. אנחנו הולכות שלב אחד אז אחורה. אז אנחנו הולכים, על, על, הולכים קודם כל על שלב שבו אנחנו יכולים להפיק תאי גזע מבן אדם, ואיך אנחנו עושים את זה? אנחנו היום אה, יכולים לקחת דגימת אור קטנה או דגימת דם מכל בן אדם. ואת התאים האלה אנחנו יכולים לתכנת ולהפוך אותם להיות תאי גזע פלוריפוטנטיים. אז מה זה תאי גזע פלוריפוטנטיים? אלו בעצם תאים שיכולים להפוך כמעט לכל תא אחר בגוף. אנחנו נותנים להם את הפקטור הכימי, מנסים לחקות את התהליך ההתפתחותי, כמו שקורה בעובר, ויודעים להשרות עליהם התמיינות לסוגי, לסוגי תאים שונים. אוקיי? אז אם יש לי תא גזע פלוריפוטנטי... שלקחתי ממך אולי, אז אני יכולה להפוך אותו לתא לב, שהוא יהיה תא לב שלך, שמייצג את הגנטיקה שלך. ואם יש לך איזושהי מוטציה אה, שגורמת למחלה מסוימת, היא, אתה זה יכיל בדיוק את, ה, את כל המידע. הגנטי הזה. ואז יש כאן ממש רפואה מותאמת אישית. ואז יש פה בדיוק רפואה מתואמת אישית, אנחנו יכולים להבין מה מנגנוני המחלה שקורים בדיוק באותה רקמה, ש... או מאותם תאים שלקחתי מהחולה, או איזה תרופות יכולות להתאים להם או לא להתאים להם, אנחנו יכולים לבדוק את זה בצורה מתואמת אישית. אבל אם אני חוזרת לעניין של האיבר על שבב, אז אנחנו לוקחים את התאי גזע האלה, ממיינים אותם לתאים שמעניין אותנו ללמוד, ובונים מהם רקמה, ואנחנו משתמשים בשיטות... של לקוחות מעולם ההנדסה שאנחנו יכולים לקחת את התאים האלה ולאלץ אותם להתארגן במורפולוגיה שדומה למורפולוגיה של הרקמה ולשלב בתוכם סנסורים שיאפשרו לי גם מדידה של התפקוד שלהם. אנחנו במעבדה בונים לב על שבב והלב הוא משאבה שיודעת בעצם שריר שיודע להתכווץ ולהזרים דם ולהחזיר דם. ואנחנו בונים לבבות על שבב, אנחנו בונים את ה... לוקחים את התאי גזע וממנים אותם לתאי לב, וגורמים לתאים האלה להסתדר במבנה שכבתי מאורגן שמאוד מאוד מזכיר את המבנה של שכבות הלב, ולתוכם אנחנו משלבים סנסורים שמודדים את כוח ההתכווצות של הלב, ויכולים למדוד את הפעילות החשמלית של הלב, ובעצם אני ככה יודעת להגיד האם הלב הזה פועל בצורה תקינה. האם הוא מגיב לתרופה, או אם יש לי עכשיו לב מחולה שיש לו איזושהי קרדיומיופתי, שזו מחלה שבעצם גורמת לירידה בתפקוד הלב, אני יכולה לנסות ולהבין מה גורם למחלה, איך מוטציה מסוימת משפיעה על התפקוד של השריר, על הפנוטיפ בעצם, וזה אחד מהדברים שאנחנו עושים היום, משתמשים בהנדסת רקמות כדי ללמוד מחלות שונות. אמרת שאחת המטרות בהקשר של לייצר איברים על שבב זה העניין של הבדיקות מעבדה, של אותם ניסויים, בין היתר גם בשביל להחליף ניסויים על בעלי חיים. עכשיו, כשאתם עושים ניסויים על בעלי חיים, ונגיד בוחנים פעילות של הלב, עדיין יש איזה אלמנט שהלב הוא חלק מכלל החיה, מכלל האורגניזם. אבל כשאתם בוחנים לצורך העניין רק לב שאתם מייצרים בתנאי מעבדה וגם בצורה מאוד מאוד סטרילית, זאת אומרת, הלב בפני עצמו זה לא קצת חותם למטרה מזה שהלב הוא חלק מכלל הגוף? אז, אז זה בדיוק היופי בעולם של איבר על שבב, שאנחנו יודעים לבנות את הרקמות האלה יחד עם ממשקים לרקמות אחרות, ואת זה אנחנו יכולים לעשות על ידי זה שבעצם אנחנו בונים את הלב על שבב. ואנחנו יודעים ליצור אותו בממשק עם רקמה שמדמה כלי דם, שמצופה בתאי אנדוטל. ואנחנו יכולים דרך אותה תעלה שמצופה באנדוטל ומדמה את הכלי דם, לחבר את זה לאיברים אחרים על שבב. אוקיי? אני יכולה לחבר לב על שבב עם על, על שבב, או כבד על שבב, והכול מחובב דרך... ממש לייצר גוף אדם משהו. נכון, דרך תעלת כלי דם, במרכאות, משותפת, וגם למדוד את ה... אינטראקציות בין איבר מסוים לכלי דם ובין איבר מסוים לאיבר אחר דרך כלי הדם והיופי בכך הוא שאני דווקא יכולה להסתכל על המערכות בנפרד ולהבין ולבודד פקטורים שונים מה שלא מתאפשר לי בניסוי חיה שהוא לא רק שהיא שונה מבן אדם בפיזיולוגיה היא גם לפעמים נותנת לי המון רעש כי אני מודדת המון דברים בפעם אחת ולא יודעת מה המקור של התוצאה שלי ופה אנחנו יכולים לפשט את המערכת כרצוננו, או לסבך את המערכת כרצוננו, ולהסתכל על, לשאול שאלות שונות, ולדעת מה התוצאות שאנחנו רואים, וממה הן נובעות. הזכרת קודם את הסיפור של כלי הדם, שהם באמת הדרכים של הגוף לקשר בין האיברים השונים, בין הרקמות השונות, ולך במעבדה יש מחקר שממש מתעסק באופן ספציפי בסיפור של כלי הדם. תוכלי להרחיב על המחקר הזה. כן, אז כלי הדם, זה סיפור מאוד מעניין. כלי הדם הם בעצם צינורות הם דם שהתפקיד שלהם הוא להוביל דם, אבל לא רק. יש להם תפקידים רבים בבקרה של המטאבוליזם של הרקמה, של צריכת החמצן, של זרימת הדם, אבל אנחנו היום גם יודעים שכלי הדם מפרישים כל מיני פקטורים. ולא רק פקטורים כימיים, אלא גם ממש מפרישים וסיקולות, חוץ תאיות. שמה זה אומר וסיקולות? חוץ תאיות? וסיקולות חוץ תאיות הן בעצם מעטפות שומן קטנטנות, כדוריות שומן קטנטנות. קצת מזכיר את החיסון של, של הקורונה, שהוא בעצם ליפוזום, אז זה ליפוזום טבעי, שהתאים מייצרים, מעטפות שומן מאוד מאוד יציבות, חזקות, שמכילות בתוכם כל מיני דברים שאתה מפריש. למשל, חומצות גרעין, מידע גנטי, או כל מיני חלבונים. שיכולים לעבור מתא אחד לתא אחר, מרקמה אחת לרקמה אחרת, והן נישאות במחזור הדם. אותנו מעניין להסתכל על וסיקולות שהאנדוטל מפריש. וקרה במעבדה שראינו שרקמת לב על שבב, שגודלה ביחד עם אנדוטל, הייתה הרבה יותר עמידה לעקה איסכמית, למצב שבו הלב כאילו לא מקבל חמצן, כמו התקף לב. ושאלנו למה והיו ידועים כל מיני דברים על הסיפור הזה אבל האנדוטל הזה סיפק לה שריר הגנה יותר גדולה ממה שחשבנו שהגיוני שיקרה. ולאט לאט בודדנו את הנושא הזה של וסיקולות וראינו שאם אני לוקחת רק את הווסיקולות מהאנדוטל ונותנת אותם לתאי הלב או לרקמת הלב זה עדיין גורם לעמידות של אותה רקמת לב להקעת חמצן. וזה היה מאוד מעניין והמשכנו לחקור פנימה. וראינו שבתוך אותם וסיקולות שהאנדוטל מפריש עוברים אה, מגוון גדול של חלבונים שיש להם תפקיד בהומיוסטזיס של רקמה, בשימור המצב התקין של הרקמה אה, וחלבונים שעוזרים לרקמה להתמודד עם סטרס. ואם דיברנו בהתחלה על רפואה רגנרטיבית ומנגנונים פיזיולוגיים, יכולת של הגוף לעשות רגנרציה ולשמור, אנחנו מגלים שגם בתוך אותם וסיקולות יש אה, אה, חלבונים שיש להם תפקידים ברגנרציה של רקמה, כמו למשל יצירת כלי דם חדשים. כמו למשל אנטי-אוקסידנטים או כל מיני אנזימים שעוזרים לתהליכים של פירוק סוכר והפקת אנרגיה, שהם מאוד מאוד חשובים בהתמודדות של תאים עם סטרס. והסיפור הזה, מה גרם לכם במעבדה שלך לחקור כיצד תאי אנדוטל פועלים, מה המנגנון שלהם יותר לעומק, או את היחסים שלהם עם רקמות איברים אחרים בגוף? אז, אז גם וגם, וזה בלתי נפרד, אנחנו למעשה כיום אה, רוצים ללמוד יותר. גם באנדוטל הבריא, מה קורה ואיך בדיוק ההגנה הזאת מתרחשת. אנחנו רוצים להבין יותר לעומק מה, מה יש באותם וסיקולת חוץ מהחלבונים, אבל אנחנו היום מתעמקים בשאלה, מה קורה במחלות שבהן האנדוטל נפגע, מחלות כמו סקרת או השמנה, כי אולי לא מחלה, אבל היא משפיעה על כלי הדם שלנו בצורה משמעותית. ואצל חולים סכרתיים למשל, אנחנו רואים משהו שנקרא endoteal dysfunction. האנדוטל שלהם מאבד חלק מהתפקודים שלו. ויחד עם זאת, אנחנו רואים גם שחולי סכרת הם יותר רגישים להקות איסכמיות. למשל, אם אני, שאין לי סכרת, אקבל התקף לב של איזה כמה דקות, אז יהיה לי איזשהו נזק קטן לרקמה. אבל אם חולה סכרת, סכרת סוג 2, יקבל התקף לב בדיוק לאותו פרק זמן, באותו כלי דם, ה התוצאה של ההתקף לב שלו, תהיה הרבה יותר חריפה. האוטם, הפגיעה בשריר תהיה יותר חזקה. הם יותר רגישים, אותו דבר גם לשבץ. והשאלה היא למה, והמחלת הסכרת היא מחלה מאוד מאוד מורכבת וקשה לנו להצביע רק על גורם אחד, גם, גם ברקמה עצמה יש שינויים, אבל אם אני חושבת על זה שהאנדוטל מספק וסיקולות באופן רציף, והן מספקות לנו איזושהי הגנה רציפה, האם האנדוטל החולה גם יודע לספק את אותן וסיקולות? האם הווסיקולות האלה משתנות? האם הן לא מגיעות? האם הן לא נכנסות לתאים? כל אלה שאלות שאנחנו היום מנסים לענות עליהן. אז היום אנחנו עובדים במעבדה לבסס מודל של אנדוטל חולה, אנדוטל שמדמה את האנדוטל הסכרתי. אנחנו למעשה מנסים לשחזר אין ויטרו, בצלחת, אנדוטל אנושי, שהוא רואה את הביוכימיה של מה שקורה אצל חולי הסכרת. יחד עם זאת אנחנו יכולים לקבל תאים מחולי סכרת ולהשוות אותם כדי לראות אם המודל שלנו נכון. ואנחנו מנסים לאפיין את הווסיקולות שמופרשות מאותו אנדוטל שמדמה את האנדוטל הסכרתי. ואנחנו רק בהתחלה, והמחקר בחיתול הזה בחיתוליו, אבל אנחנו כבר רואים למשל שני דברים מעניינים. אחד, זה שהווסיקולות שמופרשות מהאנדוטל הפסאודו-סוכרתי, כן. הן בכמות הרבה יותר קטנה, אוקיי? ואנחנו מעניין. יודע, ואנחנו יודעים שהכמות של אותן וסיקולות היא משמעותית. משמעותית. כלומר, <שמעות> אם אני נותנת יותר וסיקולות, יש יותר הגנה, פחות וסיקולות, פחות הגנה. בלי וסיקולות בכלל. אז שלא נדע. כן. אבל, ועוד דבר שאנחנו רואים... זה שהווסיקולות שיוצאות מאנדוטל, שהוא במודל סכרתי, הן מסוכררות. מה זה מסוכרות? כמו שיש לנו לחולי סכרת, איך בודקים, יש אמוגלובין מסוכרר, החלבונים עוברים גליקציה, שזה בעצם קישור של קבוצות סוכריות על, על פני החלבון. אז אנחנו רואים את זה גם על המעטפת של הווסיקולות. ולמה זה מעניין? זה מעניין כי אנחנו חושבים... שאותן גליקציות שאנחנו רואים משמעותית על הווסיקולות של, של אנדוטל הסקריטי, יכולות למנוע מאותו אנדוטל לעבור אינטגר, אינטראקציה עם אתה שרוצה לקבל אותו, או אפילו למנוע ממנו להיכנס. וזה אחד הדברים שעכשיו ממש אנחנו בודקים במעבדה. אנחנו הולכים לעשות בדיקה באטומיק פורס מייקרוסקופי, זה איזושהי טכניקה שיכולה ממש לבוא עם איזשהו פרוב ננומטרי, ולגעת בווסיקולה בודדת ולהרגיש את התכונות המכניות שלה, ולהרגיש את פני השטח שלה. ולראות איך זה משפיע על האינטראקציה בין ממברנת הווסיקולה לבין ממברנת התא, והאם הן אה. יכולות לעבור פיוז'ן ביחד ולהיכנס אחת לתוך השנייה. אז ההלכה למעשה, <coughs> כיצד הפיתוחים הטכנולוגיים האלה באמת יכולים לעזור לאנשים, מן הסתם חולי סוכרת? אז, אז קודם כל, תמיד בדרך לפתח טיפול או לעזור, אנחנו באמת עוברים בשלב של להבין את המנגנונים, את המנגנונים להבין את המחלה יותר טוב, וזה איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. אבל בעתיד אנחנו חושבים על אפילו טיפול מאוד ישיר שבו אנחנו נוכל לתת איזשהו דוז כזה מנה של וסיקולות מאנדוטל בריא לחולה הסקרתי, משהו מאוד יפה בווסיקולות האלה שהן לא אימונוגניות, הן לא מעוררות תגובה חיסונית, ובעצם לתת איזשהו בוסט כזה שיעזור לרקמות של, של אותם חולים. אנחנו יכולים לטרגט מראש חולים שאנחנו יודעים שיש להם סבירות ללקוט באיזשהו אירוע איסכמי. ולתת להם, בוסט של את אותו למריק, כן מורן, אנחנו מגיעות לסיומה של השיחה שלנו, שבמסגרתה למדנו מה זאת רפואה רגנרטיבית, למדנו את הסיפור של האופן שבו הנדסה באמת יכולה לבוא ולעזור לנו למצוא אה, פתרונות אה, לבעיות רפואיות, בעזרת הנדסה ללמוד מנגנונים אה, של תאי אה, הגוף, ובאמצעות הלמידה הזאת באמת אה, אה, להגיע לגילויים חדשים ומרגשים. כמובן הסברת לנו על הפיתוחים במעבדה שלך, ובסופו של יום, בשתי הדוגמאות שנתת, אמרת... זה בחיתוליו, אנחנו תוך כדי המחקר והכל. אז מעניין אותי, תוכלי לתאר את עתיד המחקר בתחום שלך, וגם באופן ספציפי במעבדה שאת uh, עומדת בראשה? כן, אז uh, בתור חוקרים אנחנו אוהבים לדבר על העתיד. אז, אז יש את העתיד הקרוב יותר ואת העתיד הרחוק יותר, והעתיד הקרוב הוא, הוא, הוא יהיה המשך ככה מיידי, אנחנו סביב uh, המחלות המטבוליות והסוכרת, uh, וגם uh, מהצד השני שימוש במודלים של... Uh, של לב על שבב על מנת uh, ללמוד uh, uh, מחלות uh, לב שונות ולבחון דרכים לטפל בהם. אבל uh, אחד הדברים שמאוד uh, מעניינים אותי וככה תנות לי uh, מוטיבציה להמשך, uh, דווקא בא מהכיוון הזה של הווסיקולות, כי, כי פרט מעניין שראינו במהלך המחקר זה שהווסיקולות משפרות את הנשימה התאית בתא. וגורמות uh, להגברה של הנשימה התאית ובעצם להגברה של היכולת של התא לעמוד בעומס. וזה מעניין אותי כי אנחנו מסתכלים, אנחנו חיים היום בעולם ש שאנחנו uh, חיים בשינויי האקלים, uh, הטמפרטורה עולה ובעצם סטרס של איסכמיה או סטרס של חום, עקות שונות הן מופעילות בגוף מנגנונים מאוד דומים והתגובה להן היא דומה. ואם אותן וסיקולות יכולות לשפר את העמידות של התאים לסטרס איסכמי, כנראה גם להקות שונות ונוספות, כי הם אלו בעצם מנגנונים משומרים בגוף. ואם אנחנו מסתכלים קדימה, יכול להיות שאפילו ניישב את החלל, ויכול להיות שנצטרך לחיות בתנאי חום קיצוני, והגוף שלנו יצטרך ללמוד להתמודד עם זה. והאבולוציה היא יותר איטית כנראה מהשינויים האלה, ויכול להיות שיש לנו פה איזושהי דרך שאולי נצליח ללמוד. לתגבר את היצירה של אותן וסיקולות בגוף באופן טבעי, אולי נוכל אה, לתת איזושהי לא רק בוסט של וסיקולות מבחוץ, אלא לגרום לגירוי של וסיקולות בגוף, וזה גם אה, דברים שאנחנו לומדים היום, מה גורם לתאים להפריש יותר וסיקולות, איך הן מגיבות, אה, ובעצם לעזור לבני אדם להתמודד עם השינויים שאנחנו חווים, ולייצר בני אדם אה, עמידים יותר פיזיולוגית ל... לתנאים, אה, לתנאים קיצוניים. אז באמת עם המבט הזה לעתיד, אני כבר עכשיו משלנת איתך פודקאסט נוסף. שתגיעי ושנקליט ככה לראות לאן הפיתוחים הטכנולוגיים הלכו בעתיד. אבל אנחנו נאלצות לסיים את השיחה המרתקת שלנו, דוקטור מורן ידין מהפקולטה לרפואה, המון המון תודה. תודה רבה. אולי זה יהיה בחלל <laughs> זה היה פרק נוסף של בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. חפשו את בר דעת ביוטיוב, בספוטיפיי ובאתר האוניברסיטה. אפשר גם לעקוב אחרי בר דעת בוואטסאפ ולקבל הודעות על פרקים חדשים. להצטרפות לערוץ הוואטסאפ, הקישו על הלינק בתיאור הפרק. הופק ונערך על ידי שי קלוט ושם הפודקאסטים ויצירות סאונד.